המרצה הבא שלנו, דוקטור אריאל גבאי, הוא כתב את עבודת הדוקטורט שלו באוניברסיטה העברית בירושלים בנושא מסורת לשון המשנה על פי דפוס קושטא, תד, תה, תחת הנחייתו של פרופסור אהרון ממן. דוקטור גבאי מלמד במכללת אורות ישראל ברחובות, והוא חבר בפורום הצעירים במדעי הרוח והחברה של האקדמיה הלאומית למדעים לשנת תשפ"ג. נושא ההרצאה, המשנה, דפוס קושטא, תד, תה, נקודותיים לדרכו של הנקדן אלי בן יוסף אלצייג, שהיה הנקדן של המהדורה. ההרצאה תעמוד על טיבה ועל ייחודה של מסורת הלשון העברית של רבי אלי בן יוסף אלצייג, ויוצגו בה כמה הבדלים מרכזיים הקיימים בין מסורת הקריאה המיוצגת בכתבי היד של המשנה לבין מסורת הקריאה של יהודים ספרדים באימפריה העות'מאנית המשתקפת במלאכת הניקוד שבמהדורת קושטא. אז בבקשה, תודה. אז כולם מכינים נאומי תודה וברכה, רק במקרה הספציפי שלי אני חייב להודות הודיה כפולה ומכופלת. אני ימים רבים ישבתי כאן בספריית מכון שוקן וקיבלתי את כל הספרים שרציתי בחפץ לב וזכיתי באירוח למהדרין מן המהדרין, ועל כך תודה עמוקה לכולם. ואנחנו נתחיל. אז הנושא שלנו היום הוא מהדורת המשנה הראשונה בעולם שהופיעה אי פעם בעולם בניקוד מלא. מהדורות דפוס של המשנה אנחנו מכירים, הראשונה יוצאת בנפולי בשנת 1492, יש לנו בפזרו, אפשטיין סבר שהיא מקושטא, ונציה, לובלין, פראג, אמסטרדם, קרקוב, הכל הכל ללא ניקוד. אז זה צריך להיות כך כמובן. עד שאנחנו פוגשים את המהדורה הזאת, מהדורת תד, בחלק ראשון, זאת אומרת שלושת הסדרים הראשונים של המשנה יוצאים בשנת תד, בזך בכסלו, כנראה 1643, וזה החלק השני, שלושת הסדרים האחרונים, הוא העותק ששימש אותי כאן במכון שוקן, הוא נמצא כאן בספרייה. המהדורה נתפסה בבית הדפוס של שלמה פרנקו, לאחר מותו, המולים בנו אברהם בן שלמה פרנקו, חתנו יעקב בן שלמה גבאי, הוא מלווה בפירוש כף נחת מאת הרב יצחק בן שלמה גבאי, נדפס לראשונה בוונציה ב-1609. בנו של כף נחת, ידידיה בן יצחק גבאי, הוא שייסד ב-1650 את הדפוס העברי הראשון בליבורנו, וקרא לו לסטמפה דל כף נחת. הנכד, אברהם בן ידידיה גבאי, הוא שייסד באזמיר את הדפוס הראשון ב-1657. אבל ללא ספק, זאת גולת הכותרת של מהדורת המשנה תף דלת. אלה מוסיף על הראשונים תוספת טובה, מרובה על העיקר, ראו זה חדש ממש, אשר כבר לא היה לפנים. ניקוד האותיות, כל אות ואות מנוקדת נקודה הראויה לה, על פי הדקדוק, ועל ידי בקי במלאכת הדקדוק, פשפש ומצא עד מקום שיד שכלו מגעת, למען ירוץ כל קורא בהם, כקטן כגדול, ומלאה הארץ דעה את השם, אמן כן יהי רצון. אז הדעה המקובלת במחקר, וזה צריך לעמוד ברקע של הדברים שלנו, שלשון המשנה שבדפוס, כל הדפוסים הם פשוט חיקוי של לשון המקרא, דקדוק המקרא. לא נמצא בהם הפתעות, לא נמצא בהם את מסורת לשון חז"ל האמיתית והאותנטית, אלא רק בכתבי היד. הראשון שעמד על זה הוא כבר מיודענו אליעזר בן יהודה, במבוא הגדול למילון המפורסם שלו. פרופסור יחזקאל קוצ'ר, שהוא נחשב לאחד המייסדים של חקר לשון חז"ל. וגם חוקרים בני דורנו הצביעו על זיקה יתרה בין לשון המשניות שבדפוס לבין דקדוק המקרא. תופעות רבות שאפיינו את לשון חכמים המקורית נעלמו מטיפוס הלשון המשתקף בדפוסי המשנה, אפילו מן הקדומים שלהם, שבהם. זיקה יתרה של למדנים לדקדוק המקרא ולניקודו וגורמים אחרים שינו את פניה של לשון חכמים הנמסרת מדור לדור במרוצת מאות בשנים. אלה דבריו של משה בר אשר. הדפוסים כמובן מנקדים לפי המקרא התברני. אלו דבריו של איש האקדמיה ללשון, גבריאל בירנבאום, בספרו לשון המשנה בגניזת קהיר. על הנקדן שלנו, של דפוס קושטא, אלי בן יוסף אלצייג, אמרו כך: המנקד היה מלמד מקרא ודקדוק. כך אמר בניהו, הדפוס בקושטא. אז אין הרבה חשק לקום ולחקור דפוס כזה. מה כבר תמצא? למזלי, נודעו לי האמירות האלה רק אחרי שהתחלתי במחקר.
בחינה יסודית של שיטת הניקוד בדפוס קושטא מוכיחה באופן חד משמעי כי הנקדן הזה רחוק מלדבוק בדרכיה של מסורת טבריה למקרא. נקדן המהדורה רבי אלי בן יוסף אלצייג, אלצייג זה שם שאנחנו מכירים אותו גם מספרד המוסלמית, גם מצפון אפריקה, יש לו כל מיני וריאציות, סייג, אסייג וכדומה, פירושו התכשיטן הצורף. אנחנו לא יודעים עליו הרבה דברים, אבל הוא נותן הקדמה, אני הבאתי ממנה מספר משפטים, הן רבים אתה עם השם, התאבו תאווה, גרסה נפשם לתאווה, נחשפה וגם קלטה כל הנשמה אל המשנה. ואין לאל יד שכלם ללמוד ולשקוד על כל אשר איננו נקוד. קמתי אני, יש מאין, כתפארת אדם ואדם אין, כתבנית איש ואין איש, ויהיה כאיש לזכות את הרבים. והוא עובר להתנצל על שגגות וטעויות, ואומר כך, כי לא יצדק לפניכם כל חי, טעיות ושגיאות, ומה גם תרדות הזמן לא נאמן, ותורך לימוד התלמידים, כנראה ישמרם אלוקים, מקרא ודקדוקי התיבה, הוויות דאביי ורבה, גם כי נקבצו באו ימי הרעה, אלו ימי הזקנה הצעיר, אלי בן יוסף אלצייג. יש פה דעה עמדה, עדות חשובה ביותר, לא רק מדובר באדם שיודע דקדוק, או יודע לקרוא בתורה, מדובר בתלמיד חכם ששולט בהוויות דאביי ורבה, ומלמדם לתלמידים. כלומר, הוא חי בעולם בית המדרש, הוא מצוי בכתבי חז"ל, הוא צרכן קבוע של ספרות חז"ל, והמסורת שלו עשויה להיות מהימנה ולשקף את הקריאה הרגילה של העברית בבירת האימפריה העות'מאנית. כל זה כהנחות יסוד. אז איזה דברים אנחנו יודעים עליו? ההגייה שלו, המבטא שלו, זה מבטא ספרדי. בדפוס קושטא רווחים חילופים בין קמץ לפתח, הרי את שני הסימנים הוא הוגאה. אין יותר מדי במשנה אחת שאתה מוצא, האיש מקדש, האיש מקדש, פעם עקוף בקמץ, פעם עקוף בפתח. אולי חדי העין שביניכם שמו לב שאין דגשים, בדלת צריך להיות דגש כמשפט הדקדוק, אבל הוא לא מסמן דגשים בכלל, כנראה בגלל קשיים טכניים. זאת פרשה לעצמה ונניח לכאן. יש חילופים בין צרה לסגול, את שניהם הוא גאה. למשל, ואינה משלמת את החומש, ואינן משלמות את החומש, פעם בצרה, פעם בסגול. זה דברים שאנחנו מכירים מכל כתבי היד הטובים, האיטלקיים, הספרדים. מי שירד פה עכשיו במדרגות במכון שוקי, אני רואה שמוצג לראוות דף בין 500 שנה, וגם בו אני אראה לכם טעויות של קמץ ופתח. זה מאפיין את ההגייה הספרדית, והיא ההגייה שלנו היום בארץ ישראל. יש גם חילופים בין חולם לקמץ קטן, שהרי את שניהם הוא הוגה. או, כל האחים צריך להיות מתחת לכף, קמץ קטן. עוד דברים שאנחנו לומדים על המבטא שלו, יש שוויון בין השווה הנאה לצרה ולסגול. שווה בראש מילה, תמיד הוא שווה נא. אני רואה את זה מחילופים כמו כניסתו, במקום כניסתו, שבועה. ואני גם רואה את זה מהצד השני, אם כל שווה בראש מילה הוא בעצם אה, אז אני יכול לציין כל אה בראש מילה באמצעות שוונה, אף על פי שעל פי הדקדוק העברי, שתי היודים צריכות להיות בצרה. שווה בעוד גושה, זה שוונה. איך אני רואה את זה? מקבלים, ולא וכולם מקבלים, מקבלים. שופר מעריך וחצוצרות מקצרות, לא נבראו אלא לשמשני. יתננה לעני שמוצא ראשון, הפסח שנתערב בזבחים. הנקדן אלצייג קורא באופן ביקורתי את הטקסט שהוא מנקד, והוא לא נמנע מלקבוע קריאה אחרת. למשל, פועלים אוכלים בהליכתן ובחזירתן. אין שום ספק שהנוסח הכתוב שעמד לפניו במשנה דפוס קושטא הוא לא המילה החזירה או החזירה שלהם, אבל זהו שם הפעולה האולטימטיבי בלשון חז"ל. הלך הליכה, יצא יציאה, קפץ קפיצה, וכן חזר חזירה. כן כן, זו גם גרסת כתבי היד כפי שאתם רואים. הוא לא נרתע מלתקן. לפעמים הוא לא מציע מילה, או קריאה אחרת, אלא מילה אחרת לגמרי. המפקיד פירות אצל חברו, הרי זה יוציא לו חסרונות, כמו כתבי היד, כתב יד פרמה א', הוא כתב יד איטלקי מן המאה ה-11, עליו ביסס גדעון הנמן המנוח את התיאור שלו לתורת הצורות של המשנה, וזה גרסת כתבי היד. אין ספק שהגרסה הכתובה של המשנה דפוס קושטא, הנוסח הדפוס, לא מתכוונת למילה יוציא. מוסיף עליו כהן גדול, הנוסח הכתוב מכוון כנראה לצורה המוסף.
לא תמיד הוא מתאים לכתבי היד. למשל, עד שחשכה. ברור שהגרסה הכתובה לא מבטאה את המילה חשכה, אלא חשכה, darkness, או חשיכה. זאת כנראה הצורה המקורית. פועל בעבר, במשקל והעיר שושן, צהלה ושמחה, חשיכה. בכל אופן, נקדננו על צייג לא קורא לא חשיכה ולא חשיכה. הוא מתקן, הוא לא הולך כעיוור אחר הכתיב. על צייג הוא בעל מסורת טובה ללשון חז"ל, אנחנו רואים את זה בשורה של דברים, מילים שונות באות בדפוס קושטא, בניקוד השווה לזה שבכתבי היד. למשל, גמל פורח בעבר, אפשר, שניים אוחזים בטלט, מי שאינו רואה הוא סומה, מניים, במקום מיניים, המלווה את חברו על ידי ערב, בשעת הנעתן. כולנו יודעים שזה לא מתאים לקריאה המקובלת היום, נכון? מי אומר בעבר? מי אומר אפשר? אבל ככה זה בדיוק בכל כתבי היד. שמות פרטיים, רבי יוסי הגלילי, העיר החביבה ליד הכינרת נקראת תבריה, לא כמו בכתב יד קאופמן, אלא בכתב יד פרמה ב' שמשה בר אשר קבע שהוא משקף בצורה הטובה ביותר את מסורת לשון חכמים שהלכה במזרח, הוא כתב יד מן המאה ה-12, תבריה. ביטר, יסלחו לי אם יש כאן אוהדי הקבוצה ביתר ירושלים, זה לא ביתר, על פי כתבי היד זה ביטר, בית תר, ביטר ולא ביתר, החודש הבא הוא תשרי ולא תשרי, כך בכתבי היד. ראויים לציון מיוחד שמות שאנחנו מכירים אותם מהמקרא, שהם מנוקדים כמו במקרא, וכאן הם מנוקדים בסתירה למקרא. שני דייני גזרות היו בירושלים, אדמון וחנן, אבל הוא כותב חנן, הוא השתבש פה? לא. הוא בדיוק כמו כתב יד פרמה א', אותו כתב יד שהזכרתי קודם. נחמיה, אנחנו רגילים לומר, כך כתוב במקרא. אגב, השם חנן כתוב במקרא, נכון? בעל חנן בן אחבור, שם היישוב בית חנן. חנן, איפה שמענו על חנן? הוא מנקד חנן, זאת לא המצאה שלו. זה כתב יד מן המאה ה-11 שמנקד כך. נחמיה, כתב יד פריז, עליו ביסס משה בר אשר את תיאורו ללשון חכמים שהלכה באיטליה. בכתב יד פריז, מסוף המאה ה-14, נחמיה, גם רבי נחמיה וגם נחמיה איש בית דלי, אלה שני הנחמיה שמוזכרים במשנה. שמות לאז שהסיומת שלהם היא אוס, מנוקדים דרך קבע בחולם, כמו בכתבי היד, בפולמוס של אספסיאנוס, אפוטרופוס, בולמוס, בפליטת קולמוס, סומכוס אומר, זה כמובן לא הקריאה המהלכת בימינו, אבל כך בדיוק בכתבי היד. המסורת הטובה של על צייג ללשון חז"ל ניכרת לא רק במילים ספורדיות, אלא גם בעניינים כוללים, עקרוניים של דקדוק. תן שתי דוגמאות. קודם כל, הכינויים החבורים לנוכח ולנוכחת, כבכתבי היד, לזכר אנחנו אומרים אח, החבר שלך זה חברך, התלמיד שלך זה תלמידך, בעצמך, מחרך, ששלחך, ללמדך, והרבה כיוצא באלה. זו אגב גם קריאת הספרדים, על החלך ועל מעונך ועל דבירך, עשה למען שמך, אבל הצורות האלה הולכות ונפלטות. מכל הסידורים שהם באים מבית מדרשו של הרב מזוז וממשיכי דרכו, הם הולכים ופולטים את הצורות האלה מן הסידורים. זאת הקריאה הספרדית המקורית, היא הקריאה שמצויה בכתבי היד. לבחורה אנחנו אומרים איך, הבן שלך בניך, הבעל שלך בעליך, זה נשמע, זה לא יאומן, אבל כך בכתבי היד. גט ששלחתי לך, בעליך, כתובתיך, ברשותיך. עד לפני כמה שנים הספרדים היו עומדים בברכת הלבנה והיו אומרים ברוך יוצריך, ברוך עושיך, ברוך בוראיך, ואנחנו יכולים לגע ביך. גם הצורות האלה הולכות ונפלטות מן הסידורים החדשים, ואנחנו מוצאים תיקונים על דרך לשון המקרא. על צייג לא הולך על פי לשון המקרא. פרופסור קוצ'ר הוכיח שהכינויים האלה, אח לזכר ואיך, הם לא מהעברית, הם באו אלינו מהארמית, אבל זאת לשון חז"ל שהושפעה עמוקות מהארמית. עוד דוגמה קלה להבנה, בניין נתפעל. במקרא כל אחד יודע, כל ילד לומד בבית הספר, את הבניינים פיעל פועל והתפעל, נכון? אבל, וגם במקרא. במקרא יש לנו או פתח או צירה, יש לנו מצד אחד התאמץ והתמכר, מצד שני יש לנו התענף והתחזק. אין כלל מתי התפעל, מתי התפעל, בניגוד למה שאולי יש כאלה שנוטים לחשוב. זה לא עובד. אין כלל. יש כך ויש כך. בלשון חז"ל, שבכתבי יד המנוקדים יש כלל קבוע. תמיד פתח או קמץ. וכך בדפוס קושטא, תמיד, תמיד, נתגייר, נתחייב, נתחתך, נתקבע, נתמעט, נסתפג, נתעסק, נתעצל, ועוד ועוד ועוד. שימו לב, גם כשמופיעה במשנה, צורה שקיימת גם בתנ״ך, והיא מופיעה במקרא, והיא מנוקדת בצירה,
על צייג אינו נגרר אחרי הניקוד המקראי, התפלל ולא התפלל, התנדב ולא התנדב כמו במקרא. הוא מקיים את לשון חז"ל שבדלה בדלות ברורה מלשון המקרא. ויש קטגוריות דקדוקיות שבהן מסורת דפוס קושטא לא רק סותרת את לשון המקרא, היא גם סותרת את דקדוק לשון חז"ל שבכתבי היד. דוגמה ידועה, או דוגמה שנכתב עליה מאמר על ידי לכתב העת לשוננו, צורות ההקשר וההפסק בכתבי היד, כתב יד קאופמן, כתב יד פרמה, כתב יד פריז, כתב יד פרמה ב' שמוצאה כנראה או מפרס או מצפון אפריקה, כולם מהמאה ה-11 וה-12. בכתבי היד יש בדרך כלל התאמה לדקדוק המקרא. לעומת זאת, בדפוס קושטא, הכללים המקראיים לא חלים כלל ועיקר. בשיירה דיברו. בכתבי היד, בשיירה דיברו, זה סוף משפט. הרי אלו לא יוכלו, לא יוכלו, זה סוף משנה. בכתבי היד, הרי אלו לא יאכלו. תרנגולת שברחה, בכתבי היד, תרנגולת שברחה, הרי יש פה עצירה. אם היה פה טעמים, היה פה אתנח. תקעו והריעו ותקעו. צריך היה להיות ותקעו, וכך בכתבי היד. אב ובנו שראו את החודש ילכו, אני חושב שככה אנחנו קוראים גם היום, נכון? בכתבי היד, אב ובנו שראו את החודש ילכו. אז רבותיי, מי פה הולך בדקדוק המקרא? האם על צייג הולך על פי דקדוק המקרא, או דווקא כתבי היד הם העוקבים אחרי דקדוק המקרא ומקפידים בו? לעתים הכתיב כופה על הנקדן לנקד צורת הפסק, אין לו ברירה. למשל, יש להם על מה שיסמוכו. כולנו מכירים, זה כבר מטבע לשון, אז אין לי ברירה, יש פה וו, אז אני שם חולם. אבל אם אין וו, אני חוזר למנהגי. חזר ואמר, אל תכתבו. פה צריך היה להיות על פי הדקדוק, אל תכתובו, וכך בכתבי היד. אז האם לשיטת על צייג יש תמיכה מעדים אחרים? לעניות דעתי, ככה אשכנזים קוראים גם היום, ככה ספרדים קוראים, וכך, בדיוק כך, אנחנו מוצאים גם בדפוס אמסטרדם למשנה, שנת תו 1646, המשנה המודפסת, המנוקדת, שיצאה שנתיים אחרי דפוס קושטא, בקצה השני של יבשת אירופה, והוא זהה לחלוטין לשיטתו של על צייג. וכך קוראים כל הספרדים. אין צורות הפסק סתם בדוגמאות האלה שאני הבאתי. דיברו, אין דיברו, אב ובנו ילכו, אין ילכו אצל כל הספרדים מהמרב ועד עיראק. הוא לא המציא את הדבר הזה על צייג שלנו. ונסיים בסוגיה האחרונה שהיא כללי הניקוד בסביבת הפעלים הגרוניים. בכתבי היד ככלל יש הקפדה על כללי הניקוד המיוחדים בסביבת היצורים הגרוניים. לא באתי לעשות לכם שיעור לשון, אני רק אומר לכם שמדובר בפרשה גדולה וסבוכה ומייגעת. אני אתן לכם רק שתי אנקדוטות. שני עניינים קצרים. ביטול הנמכת תנועה בצורות הנקבה. זה נשמע סינית, נכון? מיד נסביר. על פי רוב הניקוד הוא כמו בלשון המקרא, אבל מצאנו בדפוס קושטא שהאלמנה נפרעת, אוי ובוי, כנגד נפרעת במקומות אחרים. אני מקופחת, אקפח את שוקיי, שזאת הלכה מקופחת. מה? מונחת במקום אחר, הוא מנקד כמו שצריך. מונחת. ובכל מקום הנקבה של האיש הפיקח, רבותיי, היא פיקחת. בעשרות מקרים זה מזדמן במסכת יבמות, תמיד פיקחת. מה הולך פה? מסתבר שזה בדיוק מה שקורה במשנה דפוס אמסטרדם. אני מזכיר, שנתיים אחרי דפוס קושטא, בקצה השני של יבשת אירופה, הם כנראה אפילו לא ידעו אחד על השני, כך קובע הברמן, מגלחת, משבחת, יש גם משבחת, המשתלחת, היא מגבהת את הקדרה או את החלה שלה, פותחת של עץ, וגם שם תמיד תמיד פיקחת ולא פיקחת. מה הולך פה? אז כך מסתבר שרגיל בפי הספרדים, פרופסור שלמה מורג מתעד במחקריו את השדה שנזרעת, את הקדרה שבולעת, את היריעה שסורחת במקום סורחת, וזה הנורמה הקבועה אצל כל חכמי ג'רבה שעלו לארץ ובשנות ה-50 הקליטו אותם במעברות שלהם לשמוע את העברית שלהם. כך קוראים חכמי ג'רבה.
בולע את השדה שנזרעת, לא להאמין. אז זה העניין הראשון. בעניין נוסף, שווה נע בעוד גרונית, אני הבטחתי שאני לא אעשה לכם שיעור לשון, מספיק השעה קשה, אבל יש כלל ששווה נע לעולם לא יופיע בעוד גרונית. ככה זה, זה כמו שאומרים לך, חילוק באפס, אין דבר כזה? אין דבר כזה שווה נע בעוד גרונית, זה כל מורה ללשון יודע ומשנה לתלמידיו. יש שווה נח, אפילו באלף. נעדרי, יגדיל תורה ויאדיר, יהדופנו. אבל שווה נע, אין סרט כזה. לא, לא, אין. אין דבר כזה, אני אראה לך, אין חיה כזה, אין סרט כזה. אבל אנחנו רואים בפעלים שהם פעלים מרובעים, שיש להם ארבעה יצורי שורש, משהו אחר לגמרי. בכל המשנה מזדמנות בסך הכל רק חמש צורות כאלה, ובכולן על צייג מסמן את התנועה אה, שוונה, במקום אה, חטף פתח, בכל הצורות. מערערין, אתם זוכרים שני שוואים? זוכרים כל שווא שני מבין שניים רצופים באמצע מילה ושוונה? מערערין, מתחלחלות, יש פה צירה במקום שוונה. שעילעלה, השווא השני בעין הוא שוונה, כי הוא השני מבין שניים נעים. פטילת הבגד שקיפלה ולא הבהבה, מהבהבין. גם בדפוס אמסטרדם שהזכרתי, שעילעלה, מהבהבין, מתחלחלין, הוא ימיר את השוואנה לצרה, אבל על פי הדקדוק המקראי חייב להיות כאן חטף פתח. אה, מה קורה פה? זאת המצאה של אלצייג? לא, אנחנו רואים את זה גם בדפוס אמסטרדם, מהצד השני לגמרי של יבשת אירופה. הקריאה הזאת עולה מקריאת הספרדים עד ימינו, בפיוט בין המאה ה-12, עם אפס רובה, כן. הספרדים אומרים אותו כל יום, מי שזוכה לקום כל בוקר לסליחות. האשכנזים גם אומרים אותו פעם אחת בכל הסליחות, נדמה לי ביום הרביעי של עשרת ימי תשובה, וכתוב שם כך. במצוותך שניהם נזהרים, ואחריך לא מהרהרים. חשו או חשו והלכו נמהרים על אחד ההרים. יש פה חרוז שתובע את התנועה, את החטף פתח כאן בהי, כי על פי כללי הדקדוק צריך להיות כאן מהרהרים בחטף פתח. אבל כך כתוב בספרים שלנו, הספרדים, בכל הספרים עד היום. אוקיי, אז רק נסיים ונזכיר שהיה פעם שיר, והאינבלים הגדולים יהדהדו בהמון, בהמון, איך צריכים לשיר? בהמון, בהמון, אבל אף אחד לא יראה על כך שצריך לומר ששרים יהדהדו, אבל צריך על פי הדקדוק יהדהדו, גם אנחנו עושים את זה. מי אומר הם הלכו לבית המשפט וערערו? אנחנו מערערים על קביעת, מי אומר את זה? אז אלצייג לא המציא את הניקוד שהוא, הוא מדווח לנו, הוא משמיע לנו את קולה של מסורת הקריאה של העברית שהלכה באמת בבירת האימפריה העות'מאנית. דברי סיכום, ובזה אני מסיים, בניגוד להנחה רווחת במחקר, דפוסי המשנה הראשונים, ואני מדבר בראש ובראשונה על הדפוס הראשון המנוקד, אינם אדוקים בדקדוק המקרא. אלי בן יוסף אלצייג נקדן דפוס קושטה חורג מן הדקדוק בשורה של קטגוריות דקדוקיות, ולא הדגמתי פה אלא רק מעט. אף זו, וזה המשפט אולי החשוב ביותר, יש קטגוריות לשוניות שבהם דווקא כתבי היד של המשנה הם הם הקרובים יותר ללשון המקרא ולדקדוקו. נראה שהמשנה דפוס קושטה מייצגת את מסורת הקריאה החיה שנשמעה בבירת האימפריה העות'מאנית בעת החדשה המוקדמת, לכן היא ראויה להתחשבות רבה יותר בחקר הלשון העברית. תודה על ההקשבה. תודה רבה על ההרצאה המרתקת. יש זמן לשאלות? בבקשה. מאוד מעניין, אני מנסה לחשוב מאיפה כל זה בא. דוד בונס בלקסיקון שלו בספניולית הגיד מה החידוש, לא רק העברית בתוך הספניולית, אבל הארמית. עכשיו, אני ראיינתי אלפים, אלפי יוצאי סלוניקי ביוון, וכולם מדברים בעברית עם השוונה וכו' וכו'. זה דקה, זה כן, כן, אוקיי. זה ברור שזה מאיזו השפעה של ארמית על העברית באימפריה העות'מאנית. השאלה,
בספרד בימי ביניים, האם יש לנו דוגמאות של זה בכלל? ומה ששמתי לב גם, עסקתי קצת, כי אני עוסק הרבה ביוון, בניתוח של התרגום של התנ"ך מקושטא, של 1547, שם זה לפי כל הכללים של יוונית וקת'רבוס היוונית של ימי ביניים, אוקיי? ואז האוס והסיומות, הכל הגיוני. למי שהוא לא מעולם הזה, זה נראה חריג, כמו שציינת. אבל מאיפה כל זה בא מספרד? כי הם לא המציאו את זה בדיוק באימפריה העות'מאנית. תודה על השאלה. אז קודם כל צריך לדעת שהשפה ענה זה יצור מאוד מוזר. אין כמותו למשל בשפה הערבית, הוא מיוחד לעברית, וכנראה גם לערבית. המבטא שלו, המבטא אה שאנחנו מכירים אותו היום בעברית הישראלית, שהוא בא גם מהמבטא הספרדי, כשבודקים מה היה בספרד, מגלים שהתמונה הייתה קצת אחרת. הייתה חוקרת דגולה בשם אירנה גרבל, שהיא בעצם בדקה את המבטא ואת ההגייה של יהודי ספרד לפני הגירוש, והיא הגיעה למסקנה חד משמעית, שבתקופת הרמב״ם, וגם אחר כך, השווה ענה בפי אנשי ספרד, היה אה, דומה לזה של התימנים. המבטא אה התחיל להתפתח בצפון ספרד, בעיקר באזורים הנוצריים, ולאט לאט הוא התפשט עד שהפך להיות המבטא של כל הספרדים. אז זה כנראה לא המקורי. האה, כמו התימנים, היה מקורי אצל הספרדים. טוב, שאלה אחת, עשית את ההשוואות לכתבי היד וראיתי שבאופן שיטתי השוות לכתב יד פארמה. פארמה וקאופמן. הזכרת משהו בשם בר אשר, אבל אם תוכל להרחיב, למה בחרת בהשוואה לפארמה ולא לקויפמן? האם הוא באמת נחשב משקף יותר את מסורת לשון חז"ל מאשר קויפמן? של הנקודתית, שהיה יותר עקרונית, אני אתייחס לשקופית פה, אתה כותב שהדפוס קושטא מייצג את מסורת הקריאה החיה שנשמעה בבירת האימפריה העות'מאנית. השאלה מה זה נשמעה? אני אשאל את זה אחרת, מה זה אומר, מה המשמעות, עד כמה רחב אתה יכול, כמה רחבות יכולות להיות המסקנות, כשאנחנו מדברים על ז'אנר מאוד מסוים של משנה. נניח, יש הבדל, ברור לי שיש הבדל בין העברית שלי כשאני מדבר לבין העברית שלי כשאני קורא בתורה, שאני מאוד מקפיד על שבעים ודגשים וכו'. אז האם יכול להיות שזה ז'אנר מסוים, כלומר בקריאת המשנה מאוד הקפידו על מסורת קריאה מסוימת, ויכול להיות שבז'אנרים אחרים העברית שלהם הייתה, לא נקרא לזה משובשת, אבל אחרת. אתה שואל שתי שאלות, שתיהן טובות, ובשתיהן אתה צודק לגמרי. קודם כל, אני בהחלט מתייחס לכתב יד קאופמן, הוא כתב היד החשוב ביותר של המשנה, ולו בגלל העובדה שהוא כתב יד עתיק היחיד שבעצם משמר לנו את כל המשנה כולה בניקוד מלא. כתבי היד האחרים, או שהם מכילים חלקים מן המשנה, או שהם לא מנוקדים לגמרי, אני לחלוטין משווה את ממצאיי וכל מה שאמרתי כאן. כל מה שאמרתי כאן נכון גם לכתב יד קאופמן. זה לגבי הדבר שלנו. דבר שני, על הז'אנרים... לאו דווקא, אין אמירה כזאת במחקר. שני כתבי היד האלה הם יוקרתיים מאוד. בהחלט, החיסרון של כתב יד פארמה שהוא לא מנוקד לחלוטין, אבל עליו מבוסס התיאור שתיאר גדעון הנמן המנוח את תיאורו לתורת הצורות של לשון המשנה. לגבי הנושא הזה של הז'אנרים, אתה כל כך צודק, גם חכמים במשנה, בגמרא, סליחה, אומרים פעמיים את המשפט הבא, לשון תורה לעצמה ולשון חכמים לעצמן. ויש כמה דוגמאות, איך אומרים, רחלים או רחלות? היא מסכה את היין או מסגה? אז החכמים מירים, אל תתקנו אותנו, אנחנו עכשיו לא קוראים בתורה. אותו דבר, המסורת הכפולה הזאת, אחת לקריאת המקרא ואחרת לקריאת המשנה, היא דבר שאנחנו רואים בכל תפוצות ישראל, במיוחד אצל בני עדות המזרח ותימן. שאלה נוספת? ראובן. אני מבקש להעיר, לא לשאול. שמעתי ממורי ורבי פרופסור שמואל ספראי המנוח, שסיפר שחנוך ילון, הנקדן של אלבק, עבר מקהילה לקהילה ותיעד איך את מסורת הקריאה של המשנה. תודה רבה.